אז מה קורה חברים? אמרתי לכם אתמול שהיום נעלה לעמוד הזה סרטון מטורף של ברולסטארס. רק אתמול בלילה הורדתי ברולסטארס ב-12 בלילה. היום אתם יכולים לראות, יש לי פה את החרא הזה של חכות 5 ימים, שזה היה לפני איזה כמה חודשים בברולסטארס. אין לי דמויות כל כך, אבל תאמינו שאם תשארו עוקבים מיומנים ביחד אנחנו נגיע למרמה יש לנו 82 דמויות. אז כן, כרגע יש רק 5, אבל אם תצטרפו איתי למסע יהיה לנו 82 דמויות. כמובן שלא הולך להיות פה רק ברולסטארס, אני הולך לרחוב ואני אשאל אנשים זרים אם עוקבים אחריי, ואם יעקבו אחריי הם יקבלו כסף, ואם לא, ואם ישיגו יהלומים בברולסטארס. זה יהיה פשוט מטורף, אני אהפוך להיות יותר תוכן פשוט מטורפת. תצטערו עוקבים, זה הסרטון הראשון שלי. בואו נתחיל סולו. אוקיי, אז מה שאנחנו מחכים, זה הזמן שאני אגיד לכם, תשימו לייק וסאב. זה נורא יעזור לי לקדם את עצמי ולקדם את החלום שלי שהוא יתגשם. אז תשימו לייק וסאב. העמודה, בטח עכשיו שנסתכלים בעמוד, אתם תראו סרטונים של GTA ואתם לא תבינו למה. אז זאת אומרת, מה זה פעם? לפני כמה חודשים בערך הייתי פה סרטונים של GTA אונליין, אבל בואו נעזוב את זה. טוב, כרגע יש לנו כבר 2 יהלומים, זה ממש טוב, כי זה מעניין לנו את החיים. יש יודעים, זה מעניין את החיים. יש פה מישהו, דמות קרואה, פוקו. איך אנחנו כבר מול מישהו אחרון, מה? טוב, בוא נחפש אותו. מחכה, אתם יודעים, אני ככה. אז אתם מחכים, זה עוד פעם הזמן להגיד לכם ששימו לייק וסאב. תכף, תשימו, בואו, זה בחינם, שנייה אחת, תעשו מהסרטון, שימו לייק וסאב, וזהו. תכף, כן, זהו. טוב, אז תכף, איפה הוא? הוא לא פה בכלל. מה לעזה סיגמה? יש פה, הנה הוא, בוא נקפוץ עליו. פוקו לוקו. אז זה הסרטון הראשון שלנו בברולסטארס. זה הולך להיות סרטונים קצרים כי אני לא אפילו לכם במוח. בואו נראה כמה גביעים עלינו מזה. 15 גביעים, כי אני אפילו לא ב200 גביעים. זה הסרטון הראשון, להתראות.